בתיירות, עוסק בזה כבר 30 שנה, והדרכתי אלפי תיירים, אלפים רבים, שהפכתי אותם לשגרירים מצוינים שלנו. באנגלית, בספרדית, בצרפתית, בפורטוגזית ובסינית. ומה ההבדל בינם לביניכם? זה שאף אחד מהם לא מוזמן לסיור שלי בתשעה במרץ. ולעומת זה אתם כן. אז אלה מכן שכבר תהילו איתי, ויש כאן לא מעט, יכולים להעיד שזו חוויה כיפית. אני יכול לספר לכם שזו חוויה לימודית, חוויה מהנה, חוויה שתרחיב לכם את האופקים, וכולכם מוזמנים להירשם. נפתח אירוע, יום שבת, התשעה במרץ, סובב כנרת, אתרים נוצרים. בואו תראו מה מרגיש תייר פה בארץ. צבי הרפז, מורה דרך בתיירות.